השאלה היא, האם אנחנו יושבים על הספסל ומצקצקים, או נכנסים לתוך השיחה הזאת, ומביאים את הממצאים המחקריים שלנו, גם כהיסטוריונים, זאת אומרת, הסדנה להיסטוריה חברתית, שהייתי שותפה לה הרבה מאוד שנים, זה מה שרצינו לעשות, לא לבוא ולהגיד, אנחנו מבינים במזרח תיכון, ולכן אספר לכם מה אסד מתכנן, אלא לבוא ולהגיד, אנחנו היסטוריונים של המזרח התיכון, והנה תראו כל מיני דברים שאתם חושבים על המזרח תיכון, על מתי יש לנו חשיבה ליברלית מודרנית במזרח תיכון, או מתי אנשים מנהלים דיונים על מעמד האישה, או כל מיני דברים מהסוג הזה, שאנחנו עוסקים בהם כהיסטוריונים, תקראו, תשפטו בעצמכם, אולי זה יאתגר את מה שכולנו חושבים על העולם שסביבנו, ואולי לא, וגם זה בסדר, אבל יהיה לכם על המדף הרבה יותר אופציות לבחור מהן.